מגדלור ניוז, המהדורה. ערב טוב, מהדורת יום שני, כאן איתי טטרו. המשבר בבית הספר רבי עקיבא באור עקיבא. הורי התלמידים ממתינים להחלטת משרד החינוך בנוגע להפרדת הכיתות בין בנים לבנות מכיתה ד' בבית הספר. שלושה ימים לפני פתיחת שנת הלימודים מנסים במחלקת החינוך העירונית, במשרד החינוך ובנציגי ההורים להגיע לעמק השווה על מנת לאפשר את פתיחת שנת הלימודים כסדרה. כזכור, לפני כשלושה שבועות פתחו הורים בבית הספר במחאה כנגד תוכנית ההפרדה שיניג משרד החינוך בבית הספר החל מהשנה באופן קבוע. השנה החליט משרד החינוך שלא תיפתח הכיתה המעורבת, מה שהצית את המאבק. נכון לאתמול, על פי מה שנודע למגדלור ניוז, התגלו חילוקי דעות לא קלים בין הצדדים. בישיבה שנערכה נודע כי המתווה המסתמן בבית הספר לא מקובל על חלק מההורים המוחים, ובראשם עורכת הדין רלי ארביב שהובילה את המחאה. משבר האשפה בחדרה. בימים האחרונים פורסם דוח הבדיקה אותו חיברו עורך הדין בני קוזניץ, מוטי אדרי ויוסי אמיאל, על פי דרישה של ראש העיר צביקה גנדלמן. מהדוח עולה כי החברה הקבלנית אשר זכתה במכרז לפינוי האשפה לא נערכה כראוי להתחלת העבודות בעיר, כשבין השאר מציינים חברי הוועדה כי החברה לא גייסה נהגים בזמן, ואלה לא הכירו את העיר וצירי האיסוף בצורה מספקת, דבר שהקשה על הפינוי. כזכור, בתחילת חודש יולי, עם החלפת החברות לאיסוף האשפה בעיר, החלו בעיות קשות בפינוי הפחים מרחובות העיר, שהביאו לתלונות מצד תושבים על מצבורי הזבל ברחובות. בדוח הארוך אשר מתפרס על פני 28 עמודים, ניתנה התייחסות גם לנושאים נוספים, ביניהם התנהלות הקבלן הזוכה ועובדיו, מחזור בכלי עצירה לפסולת אורגנית, פתיחת ואי פתיחת שערי הבתים המשותפים. משרד החינוך מפרסם היום את הנתונים על האקלים החינוכי והישגים בבתי הספר ברחבי הארץ. על אף השיח המעניין כנגד ההדרת אחוזי הזכאות לבגרות, נתון זה עדיין נחשב למוביל. בשנת תשע"ה הושגו 67% זכאות לבגרות בקרב תלמידים מאור עקיבא. מדובר בירידה לעומת שנת תשע"ד, אז עמד אחוז הזכאים על 78%. גם בזכאות לבגרות מצטיינת ישנה ירידה בתשע"ה, 4.5% לעומת 5.4% בשנת תשע"ד. בחיפוש שערכה המשטרה אמש ברכב שנסע בכפר בקה אל גרבייה, נתפס תת מקלע מאולתר שנפוץ במגזר הערבי. יושבי הרכב, תושבי הכפר בשנות ה-20 לחייהם, נעצרו והועברו להמשך חקירה. הבוקר הוא ערך מעצרם בבית משפט השלום בחדרה. אחרי שהודיע בסוף חודש מאי 2016 כי יסיים את תפקידו בלהקת דור, מאיר גאוי מתחיל משהו חדש באור עקיבא. אחרי 27 שנה שהסתיים לו פרק בחיי בלהקת הנוער דור, אני פותח פרק חדש ושונה, אמר גאוי בשבוע שעבר. אחרי מספר פגישות עם ראש העיר יעקב אדרי, החלטנו לבנות משהו חדש בהפקתם של מחלקת האירועים והנוער, בניהולם של אשר ארביב ודני אבנאים. גאוי יוסיף השבוע כי הוא תקווה שיחד, בלי משחקי כבוד, אגו ופוליטיקה זולה, ייבנה יחד משהו משותף לטובת העיר. בנימה אישית, כל חיי התעסקתי אך ורק במוזיקה, ביצירה ובכתיבה, וכך המשיך תמיד. כל השאר מסביב לא מעניין. חברת הבנייה המודולרית ישרה מרין ביצעה בחודשים האחרונים פרויקט להקמת 4 כיתות לימוד במועצה המקומית בנימינה גבעת עדה. כיתות הלימוד עומדות בסטנדרטים גבוהים, והן נבנו בשיטת בנייה מודולרית המבוססת על קונסטרוקציות מפלדה ומעטפת בטון מיוחדת. מבנים אלה מאופיינים בדרגת בידוד טרמי גבוהה, כך שמתאימים לכל סוגי האקלים וחוסכים באנרגיה. מזג האוויר ללא שינוי, מחר צפויות באור עקיבא 29 מעלות בצהריים. לסיום, הזמר נדב אלפסי מאור עקיבא החל בשיתוף פעולה עם אליעז יעקב, זמר אותו הכיר במהלך השירות הצבאי. בימים אלה הצמד עובד על סינגל בכורה, תשמור עליה ועליי, שעתיד לצאת וללוות חתן וקלה בחופה. ביני לבין אליעז נעשה חיבוק בצבא, בשירות שלנו פה ביחד. שמעתי אותו שר, הוא שמע אותי שר, נראה הקליק כזה בין הקולות שלנו. אז הוא אומר לי נדב, אני גם כותב שיר. הוא כתב איזה שיר, נגדחתי על השיר, אמרתי לבוא נעשה דואט. מה אתה יודע, אני מצמד. מופיעים, מתחילים להופיע ביחד, צברנו מופעד ביחד. אלבום שלי בעזרת השם אמור לצאת עוד משהו כחצי שנה בערך. 12 שירים, שבימים אלה אנחנו נזם. עובד גם סוליקו ונפרד לאליעז, ועוד מסיים אותם. שירים חדשים, מדהימים, יש שם שתי קליפים, משהו מושקע ויפה. חשבתי שיש לי משהו אחר, אני לא יכול לעשות כלום, רק מוזיקה, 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 מוזיקה. כל החדשות של מגדלור ניוז כל הזמן באתר האינטרנט ובפייסבוק. את החדשות עורך לירן טטרו. עד כאן ממגדלור ניוז.